את המים באמצע הכביש, באמצע בין הבית לילדים. וואו. נמצא מקדימה בשביל לעזור לקונטדור. מעלים פה סיטואציות האם רפה באמת נכנס על הקבוצה המוקדת. השאלה למה הכל הזה, שלא ימשוך חום נראה. שלא יהיה להם חום נראה. יצא להתקפות והתקפות מרחוק. אם יש דבר שקונטדור יודע לעשות, זה להפוך את המרוץ הזה הכי טוב אליה, הכי נזרחנה. בעצם צפויים, אבל נושא אותם כל כך טוב ובנחישות גדולה. שוב, אם יש תרצים שעושים את זה קונטדור, וניבאי. אוקיי, מקבל, מעניין, ואנחנו מזכירים שאנחנו כבר מהפיפוס לקולד הספין. אין רגע שקט, כל פעם עולים, כל פעם יסתיבו, כל פעם שעולים סיבוב והם עולים יותר למעלה. כבר שם מלאה, כבר בא אחלה. קולד הספין, ככה נראה כשאתם מגיעים, מתחילים את הטיפוס. תראה כמה מתחילים לעלות. לפניכם. 1489 מטר. לקבוצה, מתקדמים, השבעה מובילים, יש לנו עד מראה, ועוד איתו מייקה, בוקלב. לא, היום הכי גבוה, היום נוסעים